הקורס הגדול ביותר מסוגו בעולם שהיה, כנראה, כן, ושיהיה עבר. שאלנו את השאלה הכי פשוטה, האם היום עם האמצעים האלקטרונים שיש, אדם יישב בנתניה, אחד יישב בהרצליה, יראו את זה על המסך, למה להם בכלל לבוא? אבל הרעיון הגדול שלנו זה שאנחנו רוצים שאנשים, כשהם עולים לרגל, יעצרו את החיים. אדם שיגיע לכאן יחווה חוויה של התנתקות מהיום יום. זה סוג של שבת. והתחברות של היחד של כלל ישראל. אנחנו מאמינים, הייתי אומר בלוטק, של החיבור המיידי, הפיזי, שמוליד גם את הקרבה הרוחנית. אני מכוון מיד לחיבור של התקבצות עם ישראל כולו למרגלות הר סיני, לקבלת התורה. שפתאום התורה עוברת שם ללשון יחיד. ויחן שם ישראל נגד ההר, שכל עם ישראל כאיש אחד ולב אחד. התחושה הזאת אפשרית רק מהחיבור של עמידה כתף אל כתף, והרגשה אחד של השני, וזה יוצר מין תחושה של כל ישראל חברים, חברים ללשון מחוברים, ואז גם החברות בנפש והקרבה ההדדית בין כולם, והכל עולה אל הקרבה, אל השכינה, אל הקדוש ברוך הוא ששורה בליבו של עם ישראל, ולא רק בליבו של כל יחיד ויחיד. עשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. נכון. ואז שאלנו את השאלה, אז איפה הם ישנו? ומה הם יוכלו? ואיך הם יגיעו? ואז אלינו רעיון בעניין ממדים. אמרנו, היום יש ממד, נכון, שחייבים לעשות בכל בית? בואו נעשה לא ממד, אלא לפי חוק בירושלים, כל יחידה שנבנית, חייבים לעשות עוד יחידת אירוח עבור מישהו, אותו אחד שמגיע מיד שמונה או מגיע מזה מסדרות. ושהדבר הזה כאן הוא בהגרלה, וככה אנחנו מכירים. תשיבו שכל משפחה בירושלים יש לה את האורחים האלה כאן למשך שבוע. מה קורה במקום הזה? אפשר לחשוב על השאלה, אז מה הגודל של ירושלים? זאת אומרת, כמה אנשים יוכלו להתארח בכלל בירושלים? ואז הגענו לתוכנית כזאת שמדברת באופן סכמטי על הגבולות החדשים של ירושלים. ירושלים היום זה 125 קילומטר מרובע, בסך הכל. מהו בעצם הגבול החיצוני של ירושלים? הגענו למסקנה שירושלים תהיה כ-1,000 קילומטר מרובע, קצת יותר קטנה מלונדון, שבתוכה היו שלושה רינגים. דרך ארץ המוריה, ככה קראנו לזה, שזה בעצם הגבול. זה כמו שאנחנו מדברים על המכתש כאן, שאנחנו מגיעים מהחול אל הקודש, ככה ברגע שאנחנו עוברים לתוך הרינג החיצוני, אנחנו כבר בתוך ירושלים. וקורה פה משהו אחר.